ירושלים, המכון ליהדות זמננו, המדור לתיעוד בעל פה, האוניברסיטה העברית בירושלים, המכון ליהדות זמננו, המדור לתיעוד בעל פה, עדותו של מר לוי שבט, לשעבר שוורץ, עדותו של מר לוי שבט, לשעבר שוורץ. המראיין שלמה קלס, המראיין שלמה קלס, ה-14 ביולי 1981, במסגרת פרויקט טהרן, במסגרת פרויקט טהרן. שאלה, מר שבט, תמסור בקיצור נמרץ כמה פרטים אישיים. מתי נולדת, איפה, מתי עלית, איפה עבדת בארץ, מתי נכנסת להגנה, עד שנגיע ל-1939. תשובה. עכשיו. כן. טוב, שמי לוי שבט. לאחר שובי, כן, סליחה, להתחיל... כן, נולדתי בשנה. טוב. איפה? נולדתי בפולניה. בקרסים, ומ-1932 עד 1936, אבל הייתי גזבר מרכז החלוץ בוורשה. ב-1934 יצאתי מטעם מרכז החלוץ לליווי ענייה ולוס, ענייה מפלים ולוס, ולאחר מזה המשכתי בוולוס השנייה, לאחר הפסקה שחלה בעליית יהודים, בעליית יהודים בדרך הים, כלומר לאחר הכישלון מה שהיה לנו בעונייה ולוס השנייה, שהיהודים חזרו, אז חזרתי לוורשה ועליתי ארצה ב-1936. והלכתי לקיבוץ, הצטרפתי לקיבוץ רמת הכובש. ב-1937, לאחר שנה, יצאתי בשליחות של הקיבוץ לעלייה, לארגון עלייה ב' מפולניה ומיתר ארצות אירופה. המשכתי ככה והייתי מפקד של כל אותן עניות, מה שהבינו, אוכל מספינת פוסדון הקטנה בת 60 טון ועד ענייה טייגריל ב-1939. ב-1939 ירדתי בחוף תל אביב, לאחר שהענייה נתפסה על ידי האנגלים, וכעבור שנה בערך, התאריך לא זכור לי, כי יצאתי בשליחות המוסד לעלייה ב', יצאתי לטהרן דרך אבדן, יותר נכון דרך עיראק אבדן לטהרן, במטרה להגיע לברית המועצות. שאלה, קודם אם זכור לך בערך התאריך, ואנחנו עוד נחזור בשאלה מקדימה. היה פה קורס במקווה. האם השתתפת, ואם כן, מה זכור לך פרטים? מי הדריך, מה לימדו, מה היו הכוונות באופן כללי במידה וזכור לך היום? תשובה. התארגנו מספר חברים. אני מתאר לי שהשמות... תמר כמה. כן. אז סרודק ספיר, דניה פומרניס זאב אדרי, כן,
שייקה ויינה, ועוד מספר חברים שכרגע לא, לא, הנה אני, מישה נוטקין, ככה, ועוד מספר חברים שלא זכו לי יתר השמות שלהם. התאגלנו מספר חברים, בעיקר זאת אותו הקבוצה שבאנו בדברים אז עם כל מיני גורמים ובעניין כמו בבקשה איזה גורמים? הגורמים זה היה בין שזה היה ישראל גלילי, בין שזה היה אנשי הקיבוץ המאוחד, ובאנו בדברים בין שזה היה ברגינסקי, ואז כתוצאה מאותו נסיכות שאנחנו נעלו את האנשים האלה, מכיוון שאירופה אותה סגורה, אי אפשר להגיע לאירופה, אנחנו הצענו את עצמנו לפעילות, לעזרה, לכל פינה שיש איזשהו סיכוי ויש אפשרות להגיע לשם. כתוצאה מכך הקימו את הקורס במקווה ישראל. מי הקים ומתי אם זכור לך? ומהי מטרתו המפורשת? המטרתו המפורשת של המטרה של הקורס היא אותה. א', מכיוון שגם מארגני הקורס, מי? וזה היה משה כרמל, יש לדעת. משה כרמל, זליצקי. כן, משה כרמל, והוא עמד בראש הקורס, כן? מכיוון שלמעשה לא היה גם באלה שעמדו בראש של הקורס, לא ידעו בדיוק מה היה הדרכה ומה צריך קורס כדי לתרום לאנשים האלה. אז ההגנה שהקימה את הקורס הזה במקווה ישראל, וזה היה בתמיכת ההסתדרות ובתמיכת התנועה הקיבוצית שהיא שלוחת בעיקר את אנשיה לקורס הזה. מטרת הקורס היא אותה, עד כמה שאנשים יוכלו לדעת בדיוק מהם אמצעים שיש לאפשר לאותם אנשים לתת, מהם אמצעים שיש לציית את האנשים האלה על מנת שיגיעו לאן שרק אפשר היה להגיע, לאן שאפשר היה להגיע באותו הזמן. לשם? לשם הצלת יהודים. בקורס, עיקר הפעילות של הקורס במקווה, זה היה העניין הזה, לימוד שפות, לימוד הלכות, יש זאת אומרת שימוש במכשירי הלכות, קשר. בנוסף לזה, כל מיני פעולות של הגנה. ועל ידי כך, וגם שמענו כל מיני הרצאות מכל מיני אנשים כמו לא זכור לי כרגע, שהוזמנו אז כדי להרצות לפנינו על נושאים מאשר האקטואליים של אותו הזמן, של אותה תקופה. שאלה, במילה מנך זוכר, מה היה הלך הרוחות בקורס? מה דיברתם? למה חשבתם אתם מיועדים? תשובה. המטרה היא אותה אחת. אותה קבוצת אנשים שהתרכזה
בקורס אותה מוכנה לצאת לשליחות לכל מקום, לכל פינה שאפשר היה לחדור בו, איפה שיש שם ריכוש היהודים, וכל צורה שהיא שנוכל על ידי כביכול הכשרה שאנחנו נקבל בקורס הזה, שהוא רק יהיה לנו לאמצעי, שנוכל להביא את האנשים האלה ארצה ולהוציאם מנתון המקומות איפה שהם נמצאים. שאלה, הקורס ערך כך וכך, אתה עוד עושים בבקשה כמה? הקורס הסתיים, נגמר, מה היה הלאה? הקורס הסתיים במקווה ישראל. אחרי פעילות של שישה שבועות, חודשיים, משהו כזה. לא זכור לי בדיוק כמה זמן זה, זה בכל הבני של תקופה. ולאחר מזה יצאנו, כנראה שגם במידה יחסיה בבעיות תקציב, יצאנו במסגרת הפלמ"ח לתל יוסף, ושם עבדנו שבועיים, ושבועיים קיבלנו, המשכנו לעסוק בכל אותן הפעילות, הפעילות שהתחלנו אותה במקווה, המשכנו לעשות בזה, בתל יוסף. שאלה, האם מותר לי להבין מדבריך שכל המשתתפים של מקווה, כולם, או רק חלק, אתה תצטרך לענות לי, עברו לתל יוסף והייתם כאילו מגויסים ומחכים לפקודה? בדיוק ככה, זה נכון. זה בדיוק ככה. כל הקבוצה הזאת הייתה מגויסת, וכל אחת חיכה והיה מוכן לכל קריאה. כפי שהדבר הזה, שאני אתן לך את הדוגמה, כפי שאני נקראתי בזמן הקורס מתל יוסף לתל אביב, למוסד לעלייה. אלמי. זה היה בתחילת שנות 40. זה אחרי הקורס, אנחנו ב-42. זה משהו היה בסביבת 42. וכרגע משום מה אני כרגע לא נזכר בעבר, בסביבת 42. כן נקראת. כן נקראת, בתל אביב. למשל זה היה, ושמה הודיעו לי שאני מיועד לצאת לשליחות בדרך עיראק פרס, להגיע לברית המועצות. שאלה, במידה ואתה זוכר מי שהזמין אותך רצוי, אם לא, שאלתי, אתה חבר משק, אתה צריך לתת הסבר או תירוץ סביר לאנשים מסביב מה רוצים ממך ולאן שאתה הולך, כבר לא לדבר על המשפחה שסיפרת, איש כנראה, או קרובים או ידידים שסיפרת להם את האמת. ואחר כך אני אפרט איך יצאת, לאן יצאת, מי לקח אותך, איך עברת, בחסות מי, במסווה של מי, תחנות בדרך וכולי. תשובה. למעשה במשק, ברמת הקווה שהדבר הזה ידוע היה, שבאותו מידה שאני נשלחתי מטעם המשק לקורס, ידוע היה שהקורס הזה, מהקורס אני אמשיך לפעילות מה שהקורס הכין אותי לצורך זה. ככה שבאשר לשאלה הזאת, האם היה עליי למסור ולספר, לא סיפרתי והם ידעו, ואני גם לא נשאלתי, והמשק קיבל אותי, וידוע היה שהנסיעה הזאת היא לא לשם תנוגות, והדבר הזה היה ברור למדי בשביל המשק. ניכנס ברשותך לפרטים. תחנה אחרי תחנה, כן, אם אתה זוכר. כן, ובכן זה כן. ובכן... מתי?
זה היה, אז כפי שאני אמרתי, זה היה בשנות ה-42, ובמשלת נצטרך לראות את התאריך. כן, לא רשמתי את התאריך. ובכן, מכיוון שבאבדן... לא, בואו נתחיל מארץ. מארץ. יצאת בתור מארץ. לא, לפני זה. מכיוון שבפרס התרכזה קבוצה צולל בונה, ומתם סולל בונה, מטעם סולל בונה התרכזה קבוצת אנשים בעבדן, והם שם עבדו ברפיינרים של אנגלו-איראנין אויל קומפני, של החברה הבריטית, הבריטית הנפט, הבריטית איראנית. קיבלנו מדים באמצעותם, קיבלנו מדים, ואם לבשו מדים צבאיים, קיבלנו מדים, מדים בריטיים, ויצאתי אני ושייקה ויינר, יצאנו דרך עבר הירדן לדרך עיראק, הגענו ככה לבגדד במדים של אותו היחידה שעבדה מטעם סולל בונה בדרום פרס. לשם הגענו ונרשמנו כביכול בתור כאלה שנשלחו לעבוד מטעם סולל בונה. אתה מדבר על בגדד או על עבדן? מבגדד הגענו לעבדן. רגע, בבגדד מצאתם שליחים מהארץ? בבגדד אני מצאתי את שמריה גוטמן, ולאחר מזה מצאתי את אנזו סרני. מעיראק יצאתי מבגדד יצאתי לעבדן. בעבדן נשארתי שמה לשם כיסוי בערך שבועיים, שלושה שבועות, יחד עם שייקה. לאחר מזה הגיעו עוד כמה אנשים שהיו יחד איתנו בקורס. היה זה יעקב בן יהודה, בסוגריים ג'ווינסקי, שאחר כך הוא היה המנהל הכללי של... של של פטרוך של זה של של ארכיב של זה של מפעלי ים המלח. אז יצאתי, הגיע יאנק שתמונה, והגיע סחולק סאפיר, הגיע עוד מספר חברים לעבדה. מי שמה נשלחתי מדרום פרס, עבדן, יצאתי במדים לטהרן. נסיעה של איזה קרוב ל-40 שעות, משהו ברכבת. נסעתי דרך, עברתי עוד נקודה אחת, אנדימשק, שזו אותה יחידה של סולל בונה, ומשם המשכתי לטהרן. לטהרן הגעתי, זכור לי שהגעתי וקיבל אותי בתחנת הרכבת, קיבל אותי צבי נצר, שהוא לקח אותי מיד לדירתו. הגעתי לטהרן, זה היה בערך בחודש יולי-אוגוסט. אוגוסט-ספטמבר, יותר נכון. אוגוסט-ספטמבר 42. צבי נצר, שהוא הכיר אותי עוד מקודם, אגב הוא גם בן עירי. וכשניגשתי אותו בתחנת הרכבת, לקח אותי לדירתו,
ולמחת בבוקר נתן לי בגדים של פליט, של פליט שהגיע מברית המועצות, ובתור כזה בנעלי גומי ובתום הבגדים הגעתי למשרד ארץ ישראלי עם סיפור שנשארתי, שהייתי פעם בחלוץ, שהייתי בחלוץ בפולניה, וכל מיני דרך טלטולים הגעתי עכשיו דרך ברית המועצות, הגעתי לטהרן. ברשותך שאלה, מי היה אז במשרד ארץ ישראלי? במשרד ארץ ישראלי אז היה שפה, שפה, היה רודניצקי, ואלה היו עמדו בראש של המשרד הישראלי. שאלה, אנא פרט, לשם מה היה צריך, לשם מה צריך היה הכיסוי הזה? הכיסוי א', בבקדי הצבא לא יכולתי להמשיך ולהיות בטרה משל סולל בנה, והייתי צריך להשיג ניירות של פליט על נת שלא תהיינה לי בעיות של שהייה בטרה. איך זה הסתדר? ובכן, עכשיו, בנוסף על השלטונות הפרסאים, אותה היה לצבא אנדרס, שהוא אז, שהם אז היו בטהרן, היה להם, ממש אפשר להגיד, ממשלה, כאילו ממשלה בתוך ממשלה. בעיקר היחידה הזאת של מה שנקרא של המודיעין שלהם, שנקרא הדבויקה, היחידה מספר 2 שזה נקרא, מהם צריך היה לזהר, ולא מעט ממספר יהודים שעבדו לטובת הדבויקה הזאת. הצלחתי באמצעות צבי נצר להשיג ניירות של בחור שהיה בערך בגילי באותו הזמן, שהוא מת בדרך, בדרכו מברית המועצות לפרס, מאיר גורביץ', ונקראתי לשם ככה, נקראתי אז מוניק, מאיר מוניק. אני השתמשתי בנירות האלה, וככה נרשמתי גם בשלטונות, אצל השלטונות הפולנים, שזה בעיקר היה. בכלל, מכיוון שלשלטונות הפרסאים לא היה כל מגע עם אותם הפליטים, מה שהגיעו מאז מברית המועצות. שאלה, מה היה השם המחתכתי שלך בטהרן? באותו הזמן היה לי שם גבריאל. השתמשתי בנירות האלה, ובינתיים לחיפוש הדרכים כדי להמשיך בדרכי לדרום, יותר נכון לים הכספי, משם להגיע לברית המועצות. לשם כיסוי הכנסנו בסוד את המנהל של המשרד הישראלי, את שפר, וסיפרנו לו את הסיפור שידע מי ש... מי אני? רגע, שאלה. מה הייתה המשימה שהוטלה עליך מכיוון שאתה כבר נכנס לפרטים?
הפרטים הטכניים, נשאיר אותם, אתה אחר כך תמשיך בהם, הם מעניינים, אבל מה הייתה המשימה שלך ברגע זה שאנחנו מדברים עליו בסתיו בשלהי 1942? המשימה שלי אותה להגיע לברית המועצות. מה אמר לך על זה במידה וזכור לך צבי נצר? צבי נצר היה תמים דעים איתי, מובן מאליו שהוא מניסיונו וכל זה מה שהוא עבר הכניס אותי יותר ויותר לעניינים בידי שאני אדע אם במידה ואני אמשיך בדרכי ואני אגיע למקום עבודתי. בשאלה, האם היו גם תוכניות או הצעות שצבי נצר יעזור חזרה? תשובה. לא זכור לי כרגע. שאלה, מי מלבדך היו בתור מפקדה מבחינת ההגנה? האם היה שם עוד מישהו שאיתו התייעצת, או שצריך היה לתת את האוקיי האחרון? שוב. היה שם משה אגמין, בטרן היה משה אגמין, ואתה ציפור השרת. שאלה, והם ידעו על זה? והם ידעו על זה, ברור, ידעו על זה. ובשלב יותר מאוחר הגיע שאול לפרס, לדרה. ובכן, לשם כיסוי, קיבלו, שפר הציע לי שאני אתחיל לעבוד במשרד הישראלי בדיני עלייה של דאס. אותו המשרד, שלמעשה זה לא היה, הוא היה נחשב בתור נציג, זה הייתה כאין סוכנות לצורכי עלייה של יהודים שהגיעו מפרס, ובעיקר הריכוז של הריכוז הגדול של מה שנקרא ילדי טהרן שהתרכזו אז במחנה בפרס. פרט לשני אנשים האלה, כפי שאני אמרתי, במשרד הישראלי, כמו שפר ברודניצקי, ופרט למשה אגמי, היה עוד אחד, יוסף אילן, שהוא היה, ויוסף אילן, וציפור השרת, אף אחד, וצבי נצר מובן, אף אחד לא ידע את זהותי הנכונה. שאלה, יוסף אילן, מי הוא? יוסף אילן, הוא היה איש פלטוס, שהחליט, פקיד בכיר בפלטוס, שהחליט לעזוב את פלטוס והתגייס לעבודה במוסד לעלייה, והוא אז נשלח לפרס, ולאחר מזה הוא היה המזכיר של בפראג של השגרירות שלנו. בזמן שאילות אבריל היה השגריר בפראג. שאלה, האם אנחנו מדברים על יוסף אילן שהוא ברנשטיין? ברנשטיין, נכון. כן, בבקשה. אם ככה מותר לי לספר, מאותו הרגע שהיו לי כל התעודות, וכשהתחלתי לעסוק במשרד עלייה, פה אני ארגע בך קצת. התחילה קצת קינה מטעם אנשי השומר הצעיר, למה מגיע לאיש של החלוץ, מה שזה נקרא הגוש הכללי, והכיר אותי, שאני הייתי גם בתור כזה בחוץ לארץ, למה הגיע דבר כזה שמיד הוא נתקבל לעבודה הזאת. כישלוני הראשון היה בזה, אמנם החלפתי את כל הבגדים, אמנם שיניתי את זהותי עד הוא לא הכיר, אבל דבר אחד שכחתי, שכחתי את השעון שלי, לא הורדתי מידי. הדברים הגיעו עד כדי כך, שיצא מכתב לנתן ליבסקינד, אברהם
אברהם מקליסטר, כן. שהוא היה איש המוסד לעלייה. בעבדה של המוסד לעלייה. בתלונה. איש בתלפה. איש בתלפה. איש בתלפה. אני חושב שאני מדייק בשביל בתלפה, אני כרגע לא זוכר, אבל אני אזכר על ליבסקר, כן? שבתלונה, הנה דבר כזה קורה, מגיע איש החלוץ, מקבל מיד תפקיד במשרד הישראלי, ובנוסף על זה, הוא הצליח כבר לקנות לו שעון. עד כדי כך. שאלה. הדברים האלה קשורים אז ביחסים גם עם שייקי, או שייקי עוד לא היה? שייקי עוד לא היה. אני מספר מקרה זה. למה אני מספר מקרה זה? תאר את היחסים. כן, אני רוצה להמשיך ולהגיד ככה. אני מובן מאליו שכעבור יש לו זמן קצר, אני קיבלתי מכתב מברפל שהיה במסד לעלייה, שהיה מראשי יוסף ברפל, איך הייתכן, ושואלים, חברי השומר הצעיר שואלים, איך קורה דבר כזה, ומי זה המאיר גורביץ', או יותר נכון המוניק, שהגיע מהחלוץ, ושכבר הגיע למעמד כזה, כמובן שהסברתי מה המצב, ובזה סולק. אני בכוונה מספר את המקרה הזה, בדי לא חיר, שלמרות כל אותם הדברים, למרות כל אותה הדאגה, על מנת להגיע, זאת אומרת, על מנת לעשות את ה... להגיע לפעילות המרובה ביותר באשר לתפקיד כפי שנשלחנו עליו, בכל אופן, גם דברים קטנים כאלה עוררו אז צד שני, המשך עדותו של מר לוי שואן. שאלה, נתקבלת למשרד הארצי ישראלי לעבודה ככיסוי. מה הייתה עבודתך במשרד למעשה? תשובה. למעשה, מצד אחד אמנם זה היה כיסוי, אבל מצד שני, זה גזל הרבה מאוד זמן מפעילות של מהפעלת של אותו הרעיון, של אותו המטרה שעליה למעשה נשלחתי. סליחה, שאלה. אנחנו נשאיר להמשך התשובות על המשימה והמטרה. השאלה הייתה, מה עשית במשרד, כן. ומה היית עושה נכון. המשרד כמשרד ארצי ישראלי? כן. ובכן, במשרד, זה עובד. במשרד הארצי ישראלי הייתי הממונה על כל ענייני עלייה. תפרט עכשיו. למעשה, היה זה תפקיד של, שכתוצאה מביצוע של אותם האישורים של כל אלה שאושרו להכניס למסלול ולארגן את נסיעתם של אלה שקיבלו אז הסרטיפיקטים באמצעות המשרד, שהמשרד הישראלי אישר להם הסרטיפיקטים. יש לי חלק ניכר מהאנשים, בכל אופן כל המבוגרים פרט לילדים, שיצאו באורח, בתור בודדים, אז לארץ ישראל. שאלת הבהרה, אתה מדבר על ארגון עלייתם של יהודים פליטים שנמצאו כבר בפרס, או סרטיפיקטים למען פליטים בברית המועצות? לא, אני תשובה. אני מדבר על אנשים שנמצאו בפרס ושהגיעו מברית המועצות בארגון עלייתם לארץ ישראל. שאלה, הידוע או זכור לך על שליחת סרטיפיקטים או
או על עריכת רשימה לפי סדר עדיפויות על בית ג' שהוברה ליקוי בשם על מנת ששם ייתנו להם סרטיפיקטים שייצאו מברית המועצות? תשובה. לא ברור לשאלה, אני... עוד פעם. אני חוזר על השאלה. כן. האם ידוע או זכור לך על רישיונות עלייה שנשלחו לרוסיה בשביל פליטים שהם משם ייצאו לפרס? לא ידוע לי על סרטיפיקטים שנשלחו לרוסיה. מטהרן. אני אומר לא ידוע לי, ואני לא זוכר גם שהיו מקרים כאלה שנשלחו. אנא, תמשיך. למעשה אני התרכזתי בעיקר בעבודה הזאת, ובפניות של אנשים נוספים שהגיעו במרוצת הזמן מברית המועצות לטהרן, והתייצבו במשרד הישראלי וביקשו את עלייתם לארץ ישראל. זה היה בעיקר הרגיל. ביחד עם זה, התחלתי בכל אופן לחפש, לאחר דרך, בידי להגיע ולהמשיך בשליחותי של צורך... הבסיסית. יצאתי אז עם יוסף אילן ברשטיין. יצאנו לעיר הקודש. לעיר הקודש. לא. יצאנו לאיזה... אני כרגע לא נזכר. זה היה שם דבר ידוע, שיצאנו לשם. לשושנה בירה? לא, כששושנה בירה הייתי בשלב יותר מאוחר. אבל אז יצאנו... טוב, אני מהשכבת... שירז? בכל אופן, אחד מ... צפונה. בכל אופן, יצאנו אז צפונה לדום המקבות, התקרבנו משהו יותר, באנו בדברים כל מיני גרמים, אבל מפת המצב שזה היה את מה שיותר התקרבנו לגבור, פחות אפשרויות עתה לנו לפעילות. שאלה. כידוע, האזור הצפוני היה בשליטה סובייטית. כן. עכשיו למען ההבחנה המדויקת, אתה עם ברנשטיין אילן, נסעתם צפונה לאזור בו שלטו כביכול הסובייטים. נכון. מי עזר לכם? שבטים, שכים, יהודים? מי היה בעל הקשרים? תשובה. ולאן הגעתם ומה... הגענו, באנו, העיר שעליה הגענו זאת הייתה משט. ויצאנו אז למעשה, חיפשנו אחרי מבריחים והיו כל מיני הצעות של, באשר לעניין הזה של, של מבריחים, אבל כמו שעם מבריחים, היום זה כאילו כיד הטובה עליהם, או שזה היה כתוצאה מזה של סחיטת כספים או משהו, שכאילו אין, שהתוכנית שלהם דותה כאילו הטובה ביותר, שלמעשה, לאחר מזה, הדבר הזה נגמר ללא המשך, זאת אומרת, לא היה המשך לכל הפעילות הזאת. שאלה, אני מבקש במידה וזכור לך לפרט, באיזה כיסוי יצאתם למשהד, איזה תעודות, מי עזר לכם בטהרן, למי הגעתם במשהד, אם זה היו אנשי משהד או אנשי שבטים, מה לפרט? אם היו... כיסוי. הכיסוי למעשה המשכנו בטון הנירות כפי שאנחנו... באיזה תירוץ? בתירוץ כביכול של תיירים או משהו כזה. אני כרגע לא זכור לפרטים בדיוק כפי שאנחנו יצאנו. הדרך בה נסענו היא לא זכורה לי. כן היא לא גם. הדרך נסענו בה... הפרטים לא זכורים לי בדיוק. מכיוון שזה היה תקופה קצרה של ממש מספר ימים. אבל מה כן זכור לך, אנא? זכור לי שבתו המגע
שאז באנו עם כל מיני גורמים שדווקם נוכל לעזר בידי להגיע לברית המועצות, כל הדבר, הדבר הזה לא נוצא שום דבר. שאלה, האם מותר לי להבין מדבריך שהם כשר והם מטפל במקום היה ברנשטיין אילן, אתה היית ארץ ישראלי הסמכות להחליט ולקבוע? תשובה. ברנשטיין ידע שפות. אחד החסרונות של כל הקבוצה שלנו, שאת כל ששפות התחלנו בשפות בחדירה לשפות אחרות, התחלנו את הדבר הזה החל ממקווה ישראל. ככה שאם אנחנו נוכל, אנחנו יכולים ככה להגדיר את הדבר הזה, שהוא היה האיש, כמו שאומרים, הגרמטיק, איש המקום. הוא הכיר יותר כאילו איש המקום, והוא היה לנו לאיזה רב באותו הזמן. ומותר לי להבין שאתם הייתם כאילו בדיקת אמינות, אם זו דרך או לא דרך, בבדיקה במקום? במקום. אנא תמשיך. ובכן, מכל אותם ה... זאת הייתה גיחה חד פעמית? חד פעמית. גיחה חד פעמית. הנכון, היו עוד גישושים נוספים. של? שבעיקר זה היה של יוסף. בעיקר שזה היה של יוסף. כן, והיה זה גם כן שבאו הרבה במגע עם זה, עם באמצעות של פולק, אבל המשך לכל הפעילות, המשך לזה, מדי פעם כל הדבר הזה זה נפסק, לא היה המשך לדבר. שאלה. אתה בטהרן חודש-חודשיים, אתה נמצא במשרד ארץ ישראל, אתה נוסע למשהד, הלאה, מה איתך? ואתה נמצא בסוף 42. אני חוזר בחזרה לטהרן, וממשיך בעבודתי בטהרן. ופה קרה הדבר כזה. בינתיים, מובן שאני עברתי כבר דירה לדירה אחרת, לא המשכתי לגור יחד עם צבי נרצר, אבל זה רק פרטר. בינתיים קרה דבר כזה. כפי שספרתי קודם, היה המודיעין הפולני הדבויקה. הם אז התלבשו על כל אחד ואחת מהפליטים, ולא מיד, היה זה גם בעזרת יהודים של... שעבדו למנה. וביום אחד אני קיבלתי הודעה מהמחלקה הזאת, המודיעין מספר 2, שאני מוזמן לשיחה שלמעשה הם עמדו לגייס אותי לצבא אנדרס. אני לחקירה הזאת הלכתי. מובן שלאחר שקיבלתי הדרכה ובעיקר מצבי נצר, שהוא הדריך אותי ולמד אותי לא מעט על... היהודים משומע. ולמזלי... ולמזלי עמדתי במבחן והוא חקר אותי בדיוק איך אני יצאתי, מה אני יצאתי, מה עבר עליי בדרכי, באיזה ערים הייתי. הדברים הגיע עד כדי כך שאפילו ידעתי להגיד לו, הכיסוי שלי היה כל כך קשה, ידעתי להגיד לו את התריסים, את צבע התריסים ש... של מקום מסוים, מכיוון שיודעתי פחות או יותר שהוא יושב על המקום הזה, ואני הייתי מוכן לשאלה הזאת, ככה שעברתי את החקירה הראשונה. עברתי את החקירה השלושנה, אני לא יודע לאיזה מטרה עתה זו החקירה, או שזה מתוך זה
שמכיוון שהדבר הזה קרה בזמן המלחמה, מה שהם חפשו והכי מרגלים או הכי כל מיני אנשים אחרים, מכיוון שחששו, שהם חששו בהם בצד אחד, או שזו הייתה מטרה אחרת. בכל אופן, המטרה, בכל אופן עברתי את החקירה, שכתוצאה מכך כעבור שבועיים קיבלתי הודעה והוזמנתי לקריאת התייצבות לצבא הפולני. שאול אז היה בטהרה, ולמרות זה הכיסוי שהיה לי אז במשרד הישראלי לעבודה הזאת, בכל אופן הדברים הגיעו עד כדי כך שאתה דעה אז שאני צריך להתייצב לצבא הפולני אנדרס ולקבל עליי אותו לצבא המובן. אתה דעה כזאת, בעיקר מטעם המנהל דאס שהיה שפטר, והצדק היה איתו מכיוון שהוא שמר עניין, כמובן לשמור על שם הטוב של שאין כאן כל מיני דברים בלתי לגליים בשל המשחת הישראלי. עם כל זה, שאול הגיע לידי מסקנה כזאת, ואיך הוא התבטא אז, זכרו להיטיב את הביטוי שלו, לא הבאנו אינה את מוניק, מכיוון שאני אז נקראתי מוניק, לפי הדרכון, שהוא ישרת בצבא אנדרס, ובאותו מידה שהצבא רוצה לגייס אותו, שאול היה בדעה שאני אסוף את דרך. לבשתי בחזרת המדים, ויצאתי בחזרה מטהרן לאבדן, בכיסוי שלי הקודם, כפי שאני הייתי, בתור איש סולל בנה במדים של הצבא הבריטי. קרה דבר כזה, שברכבת שנסעתי, כפי שאמרתי קודם, הדרך היא נמשכת הרבה זמן, נסע משפחה יהודית, משפחת של יהודים, איפה שאחד מהם הוא עבד למען הדבויקה. הדברים, ואם אז נסעו דרך אבדן, אם נסעו אבדן, עיראק, אם נסעו לישראל. אני אז מסעתי גם שם של בחורה אחת, שיגיע ארצה בדי למסור את השם, בדי של להיות מחוסר גם לזה. הגעתי לאבדן, ואז התחילו להתחקש שם, התחיל להגיע הטרנספורט של ילדי טהרן. אמנם אני פסחתי על כל החלק הזה של ילדי טהרן, אבל זה דבר בפני עצמו. ילדי טהרן, ושם פגשתי אותם הבחורים הטובים מהשומר הצעיר, ושהם שראו אותי בתום במדים של השומר הצעיר, במה שכל הסוד... במדים של הצבא הבריטי ושל סלל בנה, במה הכל הזה התגלה, וכל הדבר הזה התברר. התיישר. והתרכזתי באבדן בחנה של הטרנספורט, ביציאתו של הטרנספורט של ילדי טהרן, שיצאו אז באונייה מדרום פרס, מאבדן, לדרך הודו, שהם יצאו לישראל. שאלה, אתה פה עם הילדים, הילדים עולים, אתה חוזר ארצה. מה קרה הלאה? ספר בבקשה. כעבור זמן קצר. איפה אתה עכשיו? אני בהמשך פילוטי במסעד לדיה. אבל איפה אתה? בארץ? בארץ. כן, הלאה. צפו אותי למשלחת של אחת, למשלחת של ליג אביב, שיוצא אז עם האמבולנסים, שיוצא עם האמבולנסים לעזרת הצבא אדום. אדום.
הפתיחה שיצאנו אז באמבולנסים, היא אותה ממש אפשר להגיד נסיעה של מהרגע ראשון שרק עזבנו את תל אביב ולחב כל הליווי הרב מה שהיה לנו בתל אביב, מהרגע ראשון מספיק היה שאנחנו הגענו רק לרמת גן, התחילו כבר התקלות הראשונות, ופה כבר עצרנו, וככה עצרנו במשך של, וככה קרה לנו במשך הנסיעה, עד שהגענו לבגדד, תקלות כאלה שאין לעלות לדעת את זה כפי שהדבר הזה קרה. הגענו לבגדד, נשארנו בבגדד מספר ימים, והמשכנו דרך ערי, אני זוכר איזה ערים שם, הגענו לטהרן. בטהרן... זה לקח לכם כמה חודש, חודשיים? הנסיעה של עצמה לקח לנו איזה שבועיים, אם לא יותר בזה. בטהרן, אז, אותה הצעה, וזה היה אז עורך דין ישי, והוא תבע ממני להישאר בטהרן, ומכיוון שהוא לא יודע, הוא יודע רק שאני עבדתי קודם במשרד הישראלי, ומכיוון שכל דרישותיו אם היו שאני אמשיך לעבוד במשרד הישראלי, נובע מלאו שלא התלהבתי יתר על המידה בלי להישאר לתפקיד זה. שאלה. מי היה אז מטעם המוסד בטהרן? היה סולק שפיר. רגע, ובעניין שלחותך כליווי לליגה B, מה הסתתר מטעם המוסד בשליחות זו? הרי לא הצטרכו ליווי של אנשים, אתה הצטרכת למה לאיזה תפקיד? תשובה. זה נכון. ובכן, למעשה, נפסקה הפעילות במסעת לליה, בחיפוש ובחיזה בכל אמצעי. כן, אבל מה זה היה מוסיף לך? הבאת אותה, היית כבר יותר, מה זה מוסיף? מה הצטרפת? מה הטילו עליך? השליחות הטילו עליי בידי שוב הפעם. לבדוק. לבדוק ולחפש דרכים להמשך הפעילות שלנו. בטהרן פגשת את סולי ספיר ועוד אנשים. ועוד אנשים, אבל מכיוון ואז במידה מסוימת התחילה כבר העלייה הבלתי לגלית שהתחילו אז להוציא יהודים מפרס לדרך עיראק לישראל. יהודים, אתה אומר יהודים פרסיים או פליטים? יהודים פרסיים. של הפליטים היה להם... הלאה. זכור לך מתי זה היה ב-43? זה היה ב-43, זה כבר גם כן היה בתקופת הסתיו, משהו בערך, באותו הזמן. בבקשה, תמשיך. נשארתי בפרס אז, יש לי תקופה קצרה, ושוב הפעם, והדברים, אבל שוב הפעם קרה דבר כזה, התחילו להגיע ידיעות. רגע, אתה נשארת תקופה קצרה וחזרת עם המלווים. לא חזרתי עם המלווים. אבל חזרת לארץ ישראל. חזרתי לארץ ישראל. הסיבה לכך שלשובי, מכיוון שעלו על עקבותיי, והיו כאלה... כן, תסלח לי. אנחנו עלולים פה להחטיא את המטרה. ייתכן ונחטיא את המטרה אם נתרכז בפרטים טכניים. אנא פרט את המשימות שהוטלו עליך, או מה גילית ומה המסקנות. תשובה. המסקנות, זאת אומרת, הנסיעה אותה למטרה, כפי שאני אמרת את זה קודם, בחיפוש דרכים להמשך, בחיפוש דרכים של הגשמת הרעיון,
להמשך חדירה לברית המועצות, התארגנות ושל ארגון של העולים הראשונים שהתחיל לארגן אותם מהמקומיים, להוציא אותם דרך עיראק לישראל. שאלה, אני מבין שבחלקו זה נהפך כבר לעלייה של יהודי פרס. פרס. אנו עד עכשיו עסקנו בפליטים ובעזרה ליוצאי פולין ארצות אחרות מברית המועצות. כן. אני מקשה עליך. היו אז בטהרן, זוליק ספיר, איש הכיבוד שלך, היה אולי אגמי ועוד מישהו, לשם מה יצטרכו עוד אחד לשלוח מהארץ? אני לא חשיתי אם אגמי היה אז, מי שנשאר נשאר. ושי גוויינר, היו שם שליחי מוסד. כן. אפרים שילה, מהדתיים. נכון. טוב, לכל אחד מאיתנו היה תפקיד מובן מאליו. עצם הפגישה עם האנשים שהיו מטעמנו במקום, והתוויית דרך וחיפוש אחרי דרכים בידי איך להמשיך ואיך להגדיל את המספר העולים מהמקום. אנחנו ב-43, בשנה 43, אתה בטהרן, אתה חוזר ארצה. אני חוזר ארצה. מה התוכניות ומה המסורות? אני חוזר ארצה, הנכון הוא שאני עמדתי להישאר אז בפרס, מה יותר, לא באתי לביקור קצר. אבל מכיוון שעלו על עקבותיי במקור, לא הייתה לי כל ברירה, והייתי נאלץ לחזור בחזרה לישראל, ובזה סיימתי את החלק הזה של פרס. אנחנו בחלוף השנים 43-4, אתה נמצא בארץ ישראל, ממשיך לעבוד במוסד. במידה ופרשיות לא קשורות עם טהרן, אנא פרט ובקצרה. במידה וקשור עם טהרן, נמשיך לפרט בהרחבה. תשובה. אני בעניין טהרן הפסקתי אז. יצאתי מענייני פרס, והתרכזתי בשטחים אחרים, מה שהיה אז בפעילות של המסד לעלייה. השטחים הם היו בעניין הזה של שהתחיל אז, התקופה הזאת של גיוס הצנחנים, וזה עיקר עבודתי אותה בזה, בעניין הזה של הצנחנים. האם ידוע לך על דרכי קשר עם פרס או דרך בגדד? תשובה. לפרס לא זכור לי אם היה לנו קשר על חוד. מה שזכור לי וידוע לי, והדבר הזה עוד יודעתי, שבזמן שאני הייתי בבגדד, שהיה לנו קשר הלכות עם בגדד. לא זכור לי על קשר הלכות עם טהרן. שאלה, אנחנו ב-44, אתה עוסק בבעיות הצנחנים. אנא אפרט בקצרה עד יום הניצחון, 8 במאי 45, מה היו מעשיך? תשובה. לאחר, במשך 100 שובים לישראל, ועד צאתי מחדש ליוון, עם שם... לשם? לשם ארגון עלייה מיוון. עסקתי בעניין הצנחנים, ובערך באפריל, בכל אופן זה היה בתקופת פסח, יצאתי עם יעקב צור, צ'רנוביץ, בתור נציגים של מגן דוד האדום דרך קהיר לפרס. פעם שלישי. דרך ליוון. טעות שלי. ליוון הגעתי בערך שבוע ימים או משהו כזה לאחר
ה-V-Day הראשון, זה היה ב-45, מתי היה ה-V-Day הראשון? כן. הגענו ליוון, לאתונה, שבזמן שעות היו שם קרבות, ומכיוון שאנחנו היינו נציגים של מגן דוד אדום, התקבלנו שם על ידי השלטונות הבריטיים, ושיכנו אותנו במקום, ולאט לאט, כעבור כמה חודשים, שלחתי את הספינה הראשונה עם מפילים מיוון. ושמה? ושמה היה גבריאל. שאלת סיכום. לאחר שאתה איש רב פעלים במוסד לעלייה ב' ואני ניסיתי לתלוש קטע אחד מכל המערכת, אני חוזר לקטע שהוא נושא הרעיון שלנו. איך אתה היום, לאחר קרוב ל-40 שנה, מעריך את המאמץ הזה של חיפוש דרך לקשר ואו להצלה ואו לעזרה של פליטים בברית המועצות? למרות הרצון הטוב והניסיון שצברנו במשך הזמן עם כל הפעילות שלנו, בכל אופן האמצעים שלנו היו מוגבלים, עזרה לנו היא אותה מעטה. יש לי הרושם שאותן אפשרויות מה שעמדו אז לרשותנו, בכל כפי שאנחנו הצלחנו לגלות אותה וכפי שאנחנו אחרי חיפשנו אותה וכפי שאנשים בעיקר ללא כל חששות, ללא כל פחדים רצו להגיע לכל מקום ומקום, הוצאנו במידה מסוימת מקסימום כפי שיכולנו להוציא אני אומר מקסימום, ובעצמי אני מיד סותר את המילה הזאת, יתכן מאוד שאין כל ספק שהיינו יכולים להגיע עוד יותר. בכל אופן, הרצון היה רע. ולא הסתפקנו בזה מה שאנחנו עשינו. ככה שלאחר זמן, וכעת, שמוזכר את המספר של אנשים בכל אופן שהגיעו דווקאינו לישראל, התגאיתי במספר הזה, מכיוון שלא תיארתי לעצמי שבכל אופן אנחנו נגיע לממדים כאלה כפי שאנחנו נגיע. חן חן לך, מר לוי שבט. תודה רבה, תודה רבה. סוף עדותו של מר לוי שבט. סוף עדותו של מר לוי שבט. אמר ראיין שלמה קלס. אמר ראיין שלמה קלס.